התיק כבד מדי? לפני שאתם עוברים לטרולי, חשוב לזכור. טרולי שאינו בריאותי עלול לגרום לבעיות יציבה, לבעיות בגב ובצוואר, לבעיות בעמוד השדרה. מהיום עוברים לקול סמארט טרולי 360. הטרולי היחיד ששומר על הילד ב-360 מעלות. ארבעה גלגלים להולכה ב-360 מעלות לשמירת היציבה של הילד. מערכות גלגלים במבחר צבעים הניתנות להחלפה קלה. ידית טרולי נשלפת וניתנת להחלפה. תא תרמי לשמירה על טריות האוכל. תא מתרחב. ותא תרמי אטום לבקבוק השתייה. קלפה מתחלפת. עיצוב אופנתי. קול סמארט טרולי 360. זה קל, נוח ובריא. קול סמארט טרולי 360. הטרולי היחיד שנותן מענה לילד ב-360 מעלות. תלבר פופ בעם, יבואנית תיקי קול.